שמונה עשרה אנחנו מתחילים תמיד יום חול, הבא, חג, זה לא יוצא מהכלל אלוקי אברהם, אלוקי יצחק ואלוקי יעקב מה פתאום? למה תפילת עמידה זה שם אמיתי שלה, לא שמונה עשרה אלא תפילת העמידה? למה מתחילים דווקא בדבר הזה? כתב בספר תוצאות חיים צריך לדקדק מהי אלוקי אבותינו בכלל, בפרט, אלוקי אברהם, אלוקי יצחק ואלוקי יעקב. אחרי שאמרנו אלוקינו אלוקי אבותינו, כבר פתרנו את הכל, כולל אברהם, יצחק ויעקב. למה החזרה הזאת? אלא העניין כי נודע מה שאמרו חז"ל בראשית רבה, כי נשמותיהם של הצדיקים קדמו לעולם. לפני שהקדוש ברוך הוא ברא את העולם, הוא ברא את נשמות הצדיקים. כמו שאמרו, במי נמלח <coughs> אם לברוא את העולם או לא? בנשמותיהם של צדיקים נמלח. עוד אמרו במדרש שמות רבה, הקדוש יוכר אראה לאדם הראשון דור, דור ודורשיו, דור, דור ופרנסיו. מהם היו תלויים בשערו, מהם בידו, בקיצור שורש נשמותיהם של כל מנהיגי הדורות. נמצא כי ג' אבות, אברהם, יצחק ויעקב עליהם השלום, נשמותיהם קודם בואם לעולם, הם שם בעולם הבא, ובאותה המציאות שעדיין לא באו לעולם, הם בעולם אחדות אחת. והוא רמז הסגולתא, הניקוד סגול, שלוש נקודות, רמז לשלות אבות. ועליהם נאמר בספר שמות, והיא לי סגולה מכל העמים. סגולה, סגולתא, כדי פירש בזוהר בספר במדבר. המילה סגולה, תראו ברש"י במקום, זה כמו יהלום. אבל מאידך זה פירוש של שלוש נקודות. והפירוש הוא ששלוש נקודות בכל צורה שמסובבים אותו, זה נשאר סגול. הקמץ אם תהפוך אותו, זה לא קמץ. הפתח, אם תהפוך אותו ככה, הוא, הוא כמו ו', הוא לא זה. סגול, זה הנשמות של אבות הקדושים. ובאותה המציאות הקדוש ברוך הוא אלוקה להם בכלל שאי אפשר לתת מעלה לכל אחד בפני עצמו עד שיבואו לעולם הזה וכל אחד יתפוס דרכו כפי מה שיתפוס לו לא. כך יקרא הקדוש ברוך הוא עליו גדול גיבור נורא. שבחינה של שלושת האבות גדול זה בחינה של אברהם כי גדול זה מידת החסד. גיבור זה הבחינה של יצחק, זה נקרא גבורות, זה נקרא מידת הדין. נורא, זה הבחינה של יעקב. וכל נשמה, עם ישראל יש לו את ההנהגה לפי שורש נשמתו. אם משורש הגבורות או משורש החסדים. והנה אברהם תפס לו מידת גמילות חסדים להיות גומל חסד לכל בעולם. התיאור של אברהם אבינו בתורה הוא לא תיאור שהוא נפל לכבשן העץ, זה בכלל לא כתוב בתורה, הכל מדרש. מה כן כתוב? שאברהם אבינו עשה אוהל, הכיל את כולם, אפילו ביום הכי קשה לו בחיים הוא חיפש איזה מישהו בסוף מצא כמה ערבים, שאברהם חמל גם על האופוזיציה שלו, על אנשי סדום שעשו שיח זריות והתפלל לקדוש ברוך הוא שירחם עליהם ויציל אותם שנת חסד. והבנה היא זאת. אברהם הוא ייסד את האמונה בעולם. הוא אבי המאמינים. הוא גילה את הקדוש ברוך הוא בבריאה. הוא. כמו שכתוב ברמב״ם, מגיל שלוש אברהם התחיל לחפש העולם הזה במקרה, מישהו עשה אותו, איך עשה אותו, מי עשה אותו. הוא בדק את כל העבודות זרות. כתוב בגמרא, המסכת עבודה זרה של אברהם היה לה 400 פרקים. פירושו כל הסוגים של האמונות, הוא בדק אותם עד הסוף. בגיל 40, שזה בגיל 40 לבינה, אתם זוכרים כולכם בפרקי אבות, אברהם הגיע למסקנה כל הכוחות שכל העולם מאמינים זה שטויות. כל אלוהים עמים אלילים. המילה אליל זה אל-לא, מינוס. אז מי כן? לא יודע. יש מישהו כוח עליון. אחד הוא מיוחד ולא יודע מי הוא ומה הוא. עכשיו, מה יהיה הדרך הקלה ביותר לגלות את האלוקים בעולם? זה מידת החסד. פותח את ידיך ומשביע לכל חי רצון. איך כל העולם מתקיים? איך? כל צמח שגודל, אם אחד מתמצא קצת בבוטניקה, הוא צריך מינרלים אחרים באדמה, אם לא הוא לא יוגדל. הוא צריך תנאי מזג אוויר אחרים, אם לא הוא לא יוגדל. איך זה? כולם יש להם את זה. מישהו נותן להם את זה. ואם נעלה דרגה יותר גבוהה זה יותר מסובך. הציפורים, החיות, החרקים, אתם יודעים שיש לבד רק חרקים 600 אלף סוגים? מי מביא להם אוכל? מי? אנחנו רואים רק קרק קטן מאוד. אם פעם תפתחו ספר עם תמונות, שבעלי חיים תקבלו עליהם. יש חיות גדולות כאלה, הן חיות רק תחת האדמה, בכלל לא עולות. אולי הלכתם פעם בשדה, ראיתם כאלה ערימות עפר. זה חיה, קרום לחולד. היא עושה כאלה גבעות בשדה, אתה רואה כאלה גבעות. אבל יש כאלה גם את זה אתה לא רואה. הם כל הזמן מלמטה. יש להם ציפורניים כאלה ענקיות, והם יכולות לקרוע שורשים, אבנים, הכל, והכל הם אוכלים מלמטה. חדימה הוא מספק להם את הכל, שם הם מולידים, שם הם מתים, שם הם חיים, איך זה, מדהים. כל, קוראים לזה שרשרת המזון. איזה צמחים הם אוכלים ואיזה חיי אוכלת, איך זה? כאן בעולם הזה משהו כבר חסר, זהו. מתקלקל הרכב של החלב, אין לך חלב. מי יביא לך? אבל אפילו מה שאנחנו רואים ככה, החיים החתולים, מי מביא להם אוכל? מי מביא להם בית? הם מולדים, איך? איך? הבן אדם יכול להוליד ככה כמו חתול, ברחוב, בפינה, באיזה חור, מת על המקום, ואיך הם לא מתים? חדום. אז כל אחד רואה שהקדוש ברוך הוא מנהיג את העולם בחסד. זה מה שאברהם גילה. אברהם גילה שיש כאן כוח עליון, לא יודע מי זה, אבל הוא דואג לכל המערכת, שיהיה לה הכל. אם לא יהיו כאלה חיות, חרקים, דורים, כל מיני מעופפים, פרפרים, שיעברו מפרך אחד לשני, ויעבירו את אבקה, לא יהיו פירות, אתם יודעים. הם, מי משלם להם משכורת? מי לימד אותם בכלל מה הם צריכים לעשות? איך? הוא לא יודע הפרפר הזה, איזה פרחים הוא צריך ללכת. רואים שהכדרים ברחו, הוא מרחם על הצמחים, הוא שולח להם שליחים שהעבירו להם תפקנים, הוא אחר כך שולח להם גשם. אני יכול לדבר עד הלילה. דיבר על זה קצת, חובת הלמות בשער הבחינה. איך בן אדם צריך להסתכל? איש בער לא ידע, כשהוא לא יבין. יש מקומות רחוקים מאוד מאוד ממים. אפגניסטן, פקיסטן, אוסבקיסטן, רחוקים מהים, מי יודע. אז איך יש שם מים? אז בא ענן, עננים. תקחו בריבון, הענן נסע 4,000-5,000 קילומטר. מי שולח אותו. אתם יודעים כמה שוקל ענן גדול? שלוש <laughs> מיליון טון. שלוש מיליון טון. תביאו את כל המשאיות של העולם, אנחנו נסכום איתו. מאיפה זה מידת החסד של השם? שמביא מים לצמחים, מביא מים לחיות, מביא מים לאנשים. את זה מה שאברהם גילה. חסד. ולכן אברהם אמר, אני רוצה להיות כמו אלוקים. מלכת בדרכיו, אני רוצה לגמול חסד. זה מידת החסד. להיות גומר חסד לכל בעולם. יצחק תפש לו מידתו, היותו כובש את יצרו. כנראה בפירוש מעניין העקדה. גבורות. החסד זה התרחבות, תזכרו. התרחבות. אבל אם העולם יתרחב בלי סוף, אין לו קיום. חייב להיות צמצום, ברקס, ברקס. זה גבורה. איזה הוא גיבור הכובש את יצרו. הבחינת העבודה שיצחק גילה בבריאה את הקדוש ברוך הוא, הוא גילה את מידת הדין, את מידת הגבורה, שגם שיש רשעים, השם לא הורג אותם במקום. הטוב הוא מטיב לרעים ולטובים. לכן הבחינה של יצחק זה גבורות, וזה מתגלה בשיא בעקדה, שמבחינת היצר הקיום זה היצר הכי חזק לכל חייו, וגם לאדם. והנה אברהם אומר ליצחק, בוא אלוקים אמר לי שאני צריך לשחוט אותך. הוא יכל לברוח, הוא היה צעיר, אברהם זקן, כן, הוא לא בורח. הוא כובש את יצרו את יצר החיים. והוא אומר לאבא שלו, כן, אגדי ענייני יפה יפה, קשור לי טוב את הידיים ואת הרגליים, כי אם אני אזוז באמצע, השחיטה תיפגם. אם השחיטה היא לא מדויקת, השגיאה פצולה, ואז הבהמה היא נבלה, ואז אי אפשר להקריב קורבן, שלא ייפגם. מה זה? זה מידת גבורה. זה כובש את יצרו. זה הבחינה של יצחק. יעקב תפס לו מידת עסק התורה, כי נכתיב יעקב ישתם משבו אלים, שהיה עסקו בתורה לעולם כמו שדרשו, והיה שם במקום ההוא, אבל י"ד לתשנה, שהבית שם שממעבר לא ישן. זה עסק בתורה במהלך חסק גדול. זה בחינת תפארת. חסד גבורה תפארת. התורה היא נקראת תפארת. התורה היא נקראת תזכרו ממוצע. בין חסד מצד אחד, לבין גבורה מצד שני, חייב להיות אמצע. זה מה שהרמב״ם מסביר בכל הספרים שלו. מידת הממוצע, זה המידה של התורה. תפארת מן האדם ותפארת מן המקום. זה האדם השלם. לכן הרמב״ם, כשהוא מדבר על תנאים, אמוראים, הוא לא קורא להם הגאון, הצדיק, הקדוש. הוא מכנה אותם השלם הזה. השלם. השלמות. השלמות זה תפארת, וזה פירוש יעקב איש תם. תראו בתרגום הוא כולו שלמה. יעקב הוא שלמות. אברהם הוא לא שלמות. יצחק הוא לא שלמות. לכן כתוב במדרש שהקדוש ברוך הוא ברא את אברהם בזכות שעתיד לצאת ממנו יעקב. צאת השלמה, אברהם לבד? לא, לא. התכלס זה השלישי. ולכן התורה מופיעה הרבה הרבה שלוש שלוש שלוש. זה אברהם, יצחק ויעקב. והנה אחר שבאו אבות לעולם ותפס כל אחד מידתו, הקדוש הולך וישרה שכינתו עליהם. על כל אחד כפי בחינתו נקרא אברהם, אלוקי אברהם. ירצה בזה שאברהם תפס מידת החסד. ואקדש בך וחוזוי מידתו שהוא זן את העולם כולו בחסד. נתן לו הקדוש ברוך הוא שנקרא אברהם בעל חסד. תיתן חסד לאברהם. הוא הוריד את החסדים לעולם. לכן כתוב בנביא מיכה, תיתן חסד ליעקב, תיתן אמת ליעקב, חסד לאברהם. אמת ליעקב זה מידת השלמות. וכן אמר בספר הבהיר, זה אחד מספרי הקבלה היסודיים ראשונים, כל ימי היות אברהם בעולם לא הצרכתי אני לעשות מלאכתי, אומר הקדוש ברוך הוא, שר אברהם עומד שם במקומי, וישמור משברתי, וזאת היא מלאכתי שאני מזכה את העולם, אפילו אם נתחייבו, אפילו הרשעים, גם אני נותן להם אוכל וחמצן ואוויר והכל. זה מה שאברהם עשה, נתן לכולם. גם לעובדי עבודה זרה, כמו שכתוב בחז"ל, הערבים האלה נראו לו עם אבק, עובדי עבודה זרה וכולל אנשי סדום. והנה בערך זה ראוי שיקרא הקדוש ברוך הוא אלוקי אברהם ולא אלוקי השמיים ועד פני תפס לו לעשות להתנהג בדעת יהודי ברוך עוד פירש בזוהר פרשת לך לך שיצחק היה מודיע לכל שיש דין ויש דיין והוא מעניש ונפרע מהרשעים זה מידת הגבורה של יצחק ולכן יצחק היה עיוור כי מידת הגבורה זה מידת הצמצום והעיוור זה שיא הצמצום הוא לא רואה כלום, שום דבר אלוקי יצחק, בני שיצחק גם כן תפס מידתו, ידברר שהקדוש ברוך הוא כובש את דינו. לכן הקדוש ברוך הוא נקרא גיבור, כי איזהו גיבור הכובש את יצחו. והקדוש ברוך הוא כובש את כעסו ונותן את שפועלו פעולתם. כמו שעריך בהתחלת ספר תומר דבורה, בריחות. שהקדוש ברוך הוא אם היה מעניש כל רשע החטא הכי קטן היה מיד מת אלא מעריך אפו וזה נקרא הקדוש ברוך הוא כביכול כובש את קאסר מידת הגבורה והיינו אומרו השם הוא האלוקים שאין מידת הדין שהיא מידת אלוקים הנגד בפני עצמה לפעול הדין כראוי שאם כן יחריב העולם אל השם יודקה ווקה, שהוא בעל הרחמים, משתתף עם הדין שיהיה דין מזוג ברחמים. השם האלוקים פירושו בו זמנית שני הכוחות. ויצחק תפס לו מידה זו להיות כובש את יצרו ופשט צווארו על גבי המזבח, להיות כבוש תחת אברהם אביו שהוא בעל החסד. לכן נקרא בו הקדוש ברוך הוא אלוקי, אלוקי יעקב יעקב תפס לו להיות עוסק בתלמוד תורה. ואמרו בתלמוד ירושלמי, מסכת פאה, תלמוד תורה כנגד כולם. לכן נקרא, כדאי ילכו אלוקי יעקב בו, ואלוקי יעקב, להיות כעוסק בתורה, בו עניין גבילות חסדים, בו עניין גיבור כובש צרור, יעקב ועוסקו בתורה לבד נקרא גם כן גיבור וחסיד. כלומר התורה שהיא תפארת, היא כוללת את כל הבחינות, מן הקצה הימני עד הקצה השמאלי, זה המכלול כולו. ולדרגה הזאת הגיע יעקב, ולכן אחר כך נקרא על ידי המלאך בשם ישראל, שזה נקרא, השם הזה ישראל ישר אל. כלומר, זאת השלמות של הורדת השכינה לעולם על ידי לימוד התורה. לכן, מתי שבן אדם לומד תורה, הוא גם עושה חסד. כי התורה זה, זה קיום של העולם. אין בן אדם שעושה חסד מאשר בן אדם שלומד תורה. הוא בו זמנית, הוא מוריד את האנרגיה לכל, לכל העולם. לכל העולם. כמו שבן אדם יעמוד עכשיו ברחוב, ויראה פתאום עמודים וחוטים כאלה, ויעמוד לעמוד. אז הוא יגיד, בשביל מה סתם בזבזו את הכסף? תקעו כאן עמודים וחוטים מעל זה. בשביל הציבורים מה לעמוד? מה עשו את זה? כל הדברים אני רואה מה עושים בעולם. זה שולחן, זה כיסא, זה סיר, זה טרקטור, זה מטוס, אני רואה עושה משהו. סתם תקעו עמודים כאן ועליהם חוטים. הוא לא טיפש. החוטים האלה זה החשמל, זה נותן את הכוח. אם אין חוטים כאלה, אתה יכול לזרוק מהבית את המכונת כביסה ואת הפריג'ידר וגם את המנורות, הם לא שווים כלום. כי כל הכוח של אבריג'נר, במחוזת כביסה, במזגן, זה מהחוטים האלה שבחוץ. אתה חושב שסתם משוגע אחד על החוטים מעמוד לעמוד. טיפש, אין לך השכלה. אם תהיה לך השכלה, תבין שכל הכוח זרים דרך החוטים האלה. ככה גם כאן. איש בר לא ידע. הם חושבים שהם מגינים עלינו. הם חושבים שהם מפרנסים אותנו. הם חושבים שאנחנו נטל עליהם. טיפשים, אתם נטל עלינו. אנחנו מגידים עליכם, ואנחנו מפרנסים אתכם, ואת כל הבריאה, מהחתולים עד הציפורים, כי הכל האנרגיה זורם דרך התורה. כל בן אדם שהוא לומד תורה, הוא עושה מהווה חוט. הוא מוריד את האנרגיה מלכסי הכבוד לכאן. אם היה היום, יש יודע כמה, 50-60 בני ישיבות. אם היה מאה אלף, לא היה בכלל לא, לא, לא חמאס ולא כלב ולא חיזבאללה. אתם לא מבינים? כל מה שיש חיזבאללה זה בגללכם. כי יש גם כוחות נגטיביים בעולם שמורידים, יש כיסא הכבוד של הקדוש ברוך הוא ויש כיסא כבוד של הסמך א', זה טראחה, תדעו לכם. יש לו גם כיסא הכבוד עם משרתים והכול. זה לעומת זה, הוא מוריד את הרוע לעולם. בן אדם מחליט את מי לשרת. את מי לשרת? את הטובות הרע. משה רבי אדמון, תלויין לך את הטוב ואת הרע. עוברת חכת בחיים ולומר תחיה, אבל תחליט אתה. כי שמע רבן יוחנן בן זכאי, לפני המושל של העולם, אז שהתמנה לקיסר, אספסיאנוס קיסר. הוא אמר לו, תדע לך, מה שאתה עשית כאן מצור שנים ולא הצלחת, כי יש כאן אחד, רבי צדוק. <laughs> הוא הראה אותו, אשפצ'נוס, <laughs> זה חתיכת אור ועצם. <laughs> שהוא היה בולע תאנה, כבר ראוי אותו מבחוץ. <laughs> זה הבן אדם, אתה דאג לו? אמר לו, תדע לך. כל מה שלא הצלחת לכבוש בגלל הצדיק המסכן הזה. שהוא אוכל תאנה אחת ולומד עליה מהעדפים. אם היה לנו עוד אחד, רבי צדוק, לא הייתה כובשת לנו לעולם ועד. אם היה עוד חמישים בני ישיבות, לא היה לו חמאס ולא כלום, ולא, ולא חיזבאללה ולא כלום, ולא איראן. לא מבינים את זה. מה נעשה? איש בר לא ידע. נתתי לכם את הדוגמה הכי פשוטה. מי שלא יודע, אומר, סתם חבל על הכסף, תמכו מודיעים ומצחו חוטים בשביל ציפורים על מה לעמוד, כן? שעמדו על הרצפה, יאללה. כל האנרגיה של כל הבית שלך מהחוטים האלה. אבל אם בן אדם לא יודע, אז זהו. אז ככה גם כאן. אנחנו יודעים ואנחנו מאמינים. זה אלף בית. לזה קוראים גאוות יחידה. כולם חשבו. מי מגן על המדינה? 8200, קדוש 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 אמרו להם. גם הבוס של ה-8200 בני שבוע התפטר. אני אשם. בכל מה שקרה הוא אמר. למה הוא לא אמר זה לפני עשר חודש? אני לא יודע. אני אשם. אני הכנסתי את הקונספציה. שכל מה ש-8200 לא יודע, לא קיים. ואנחנו לא צריכים מרגלים, ביטלו את כל המרגלים. אנחנו לא צריכים מרגלים, לא צריכים אפילו את הכדורים הפורחים, מופקים אותם, הכדורים הענקים שהם אצלנו צריכים. הם לא עבדו, אין תקציב. מה ששמונה ומאתיים רואה בדיגיטלי, בזה, בכאן, זה קיים. ואנחנו לא ראינו שום דבר. לא ראינו את האימונים בשטח, בגדר, בהכל. לא, זהו קר מאוד, הנה העבודה הזרה שחטת עצמו, כלום, כלום. הכל לאבל הבלים, חשבנו, גם אנחנו כחרדים, שהנה הם מגינים, הם שורים והכל, זה הקדוש ברוך הוא הפשיט אותם, הכל, וישח אדם וישפע על איש אומר הנביא, ולדעת שהנה זה יורד מהצינורות, אברהם, יצחק ויעקב לכן בכל תפילת המידה לפני כן, אנחנו אומרים, הקדוש ברוך הוא אתה מוריד את השפע דרך שלוש עמודים. אברהם, יצחק, יעקב, כל הבריאה. עליהם העולם עומד.